מגילת אסתר, פרק א', פסוק א'. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה. היו כנראה כמה אחשוורושים, אחד מאחשוורוש היה מולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה. מה זה חשוב לומר לנו? זה בא לומר לנו על הסכנה הגדולה שבה היו עם ישראל מצויים. הוא מולך מהודו ועד כוש, כל המדינות של הציביליזציה של ימיו היו תחת שלטונו. היהודים היו מפוזרים, בדרך כלל היהודים מפוזרים במקומות שיש ציביליזציה. כך סיבר הקדוש ברוך הוא את ההיסטוריה של עם ישראל. כשמסופטמיה הייתה היסטוריה בציביליזציה הגדולה, אז נולד שם אברהם אבינו. כשמצרים הייתה הציביליזציה הגדולה, שם גלו אבותינו. כשבבל הייתה הציביליזציה, ושם הוגלנו. פרס אחר כך הייתה הציביליזציה של הקום מבבל, שם אנחנו נמצאים. זאת אומרת, הסכנה הייתה גדולה מאוד. אנחנו מצד אחד נמצאים בציביליזציה תמיד, כי אנחנו צריכים להשפיע על העולם, לכן אנחנו נמצאים שם. אבל פה גם כן היינו באותו מקום שאחשוורוש היה מולך על כל המדינות שבהן היו היהודים מצויים. זה אחד. שניים. למה לא כתוב ויהי בימי אסתר ומרדכי? למה אנחנו מזכירים בעיקר כאן את ויהי בימי אחשוורוש? אחשוורוש, למה אחשוורוש? פה אנחנו צריכים ללמוד יסוד גדול מאוד, שגם אחשוורוש, המקל שהיה יחד עם המן, הם הביאו אותנו לתשובה, כמו שחזל אומרים, גדולה עשרת הטבעת יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שנתנגו לישראל, שכולם לא יחזרו למותיו, אבל עשרת הטבעת שאחשוורוש נתן לאמן, לכן אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם על אחשוורוש. ואולי אפילו אמן, שגרם לנו לקבלת תורה מחודשת, זכה באיזו זכות מסוימת. הוא עצמו נענש, אבל בכל זאת, כיוון שהביא לעולם קבלת תורה מחודשת, כתוב שמבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. אולי זה כוונה בגלל שהתגלגל על ידו זכות של קבלת התורה מחודשת בגלל הגזרה הקשה שהוא גזר עלינו. אולי זה בא להגיד לנו, לכן ויהי זה צער. אבל אף על פי שויהי זה לשון צער, בכל זאת אנחנו רואים בימי חשברוש, כי יש כאן תועלת של הצרות. חשברוש, חזל אומרים, בלועזית קוראים לה חסרס, כמו בפרק י', זה לא חשברוש, אלא חזל, למה בעברית, בלשון התנכית קוראים לו חשברוש? חזל אומרים בגלל שאחיו של ראש, בן גילו של ראש, אחיו של נבוכדנצר הרשע שרצה להחריב את בית המקדש, שהחריב את בית המקדש, חשברוש גם כן לא נתן לבנות את בית המקדש, הוא רצה להחריב את יסוד המקדש, יסוד זרובבל, כמו שדיברנו בפתיחה, שהוא גם היה שונא גדול של עם ישראל, שהוא רצה שאמן יעשה את העבודה, הוא פחד שהוא יהיה הסיבה המיידית, הוא רצה שאמן יעשה כדי כנראה לנקות את עצמו מהחיות, כי פחד מעונש, אבל באי בימי אחשוורוש, זאת אומרת, בא להדגיש לנו את הצרה הגדולה, אבל בסופו של דבר, הצרה הגדולה זה לא רק נהפוך הוא, שהצרה עצמה הופכת להיות סיבה גדולה לישועה, שקיבלנו את התורה פעם שנייה וזה היה דבר גדול מאוד, אלא זה בא ללמד אותנו תמיד שהצרות של עם ישראל הם תמיד עושים לנו את התפקידים שאנחנו צריכים למלות אותם דרך הצרות. לכן אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. גם בפסח אנחנו מודים על המרור, שמים את המרור בחרוסת, להדגיש את שזה יש איזו חשיבות מצד אחד, שמים את זה בחרוסת, וגם אנחנו מזכירים את זה. עבדים היינו לפרעה במצרים, זה לא רק כדי להסביר את היציאה, את החירות, את החופש, אלא גם את העבדות, כי זה היה כור הברזל. גם פה הצרה הגדולה הזאת הייתה מאוד חשובה, ולכן אנחנו מזכירים גם את אחשוורוש. זה כעין מה שהגמרא אומרת מסכת שבת דף י"ג, הגמרא אומרת ככה: מי כתב מגילת תענית? שימו לב למילים. מגילת תענית זה דווקא חגיגות של עם ישראל שחגיגו על הניסים שהיו להם בית שני. היה צריך להגיד מי כתב מגילת יום טוב, את כל ימי הימים הטובים של בית שני שאסור לצום. זה לא רק בגלל שאסור לצום, אלא שזה באמת תעניות, גם עכשיו כבר עומד שם על הנקודה הזאת. מי כתב מגילת תענית? חנניה וחזקיה בגרון ונשיאתו, שהיו מחבבים את הצרות.
אז מי מחפש צרות, מחפים את הצרות? הם הבינו את המשמעות של הצרות, שכל הצרות שהקדוש ברוך הוא הביא עלינו, זה היה כמו שכתוב, כאשר יסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסרך. כל הצרות האלה היה לטובתנו, להביא אותנו למדרגה רוחנית יותר גבוהה, ולכן בסופו של דבר אנחנו צריכים גם כן לזכור את העניין הזה של הצרות גם כן, לא רק את הישועות, אלא גם הצרות. לכן הגמרא אומרת שזה נקרא מגילת תענית, מה שצמנו על הצרות, וגם כן חבבים את הצרות. צריך לדעת שגם את הצרות צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. הוא אחשורוש המלך מאוד ובת כוש, כמו שהדברנו, שהפשט הפשוט הוא שהיו כמה אחשורוש וכמה מדברים על אחשורוש הגדול שהיה מלך מאוד ובת כוש, שזה מקצה אחד של הציוויליזציה עד לקצה השני של הציוויליזציה. אחרים אומרים, הוא אחשורוש, הכוונה שהוא ברישתו מתחילה בצוף. גם כשהוא דאג לכאורה לעם ישראל, הוא לא שינה את תורו, זה היה בעל כוחו. הקדוש ברוך הוא סיבב, זה בא להגיד לנו את גודל הנס, שאחשורוש לא שינה את דעתו, אף על פי שאנחנו רואים שהוא נתן לאסתר אחר כך את בית המן וביטל את הגזרה. תדע לך, זה היה כפוי עליו מלמעלה, תראה את גודל הנס, שהוא לא רוצה, רק משמיים מסובבים ככה, שיהיה את הדברים הללו. יש במדרש דבר יפה, דבר מאוד מעניין. במדרש כתוב ככה, רב עקיבא ישב ודרש, נתנמנמו התלמידים ורצה לעורר אותם. מה הוא אמר? אמר כך, מה ראתה אסתר למלוך על 27 מדינה? אלא כך אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא אסתר ביתה של שרה שחייתה 27 שנה ותמלוך על 27 מדינה. מה הוא רצה בזה? בעל חידוש שערים אמר דבר מאוד יפה כך. רצה לומר להם, תראו, על כל שנה ושנה היא קיבלה שכר שהיא הייתה מלכה על מדינה שלמה. אם כך, אז כל חודש זה על עיר, שבוע זה השכונה. אז יוצא שאפילו דקה אחת זה על בית שלם לפחות. אז הוא אמר להם, תראו מה אפשר להפסיד ברגע אחד. אם בשנה אחת היא קיבלה מדינה שלמה, חודש זה בטח עיר, זה עיר. שבוע זה שכונה, רחוב או משהו כזה, אז תראו מה אפשר להפסיד רגע אחד. זאת אומרת, האמת היא ככה, שנה, אני חושב שכדאי לשים פה לב גם למילה שנה, מה זה חשוב 127 שנים כנגד 127 מדינות. אנחנו רואים ששנה זה מציאות בטבע. איפה אנחנו רואים את זה? רואים את זה בעץ. אתם יודעים שהגזע של העץ, כל שנה נוספת בו טבעת. זאת אומרת, אתה יכול להרגיש ששנים זה מציאות בעולם. אז זאת אומרת, אצל שרה אמנו הייתה לה מעלה גדולה של 127 שנים, אז כאילו המעלה הזאת זכתה אסתר ביתה למלוך על 127 מדינות. כי כל מדינה ומדינה יש לה תכונות שונות משלה, אז כמו שכל שנה זה מציאות בפני עצמה, אז כל מדינה ומדינה בפני עצמה, אז יש לה כאילו כל הכוחות האלה ששרה ניצתה את בשנים את כל שנה ושנה את המיוחד שבה, אסתר הייתה זכתה כאילו לחבר את כל הכוחות שיש בעולם, במידת מה, היא הייתה המלכה שלהם, ואולי את היהודים שנמצאים באותם המקומות, כדי לחבר אותם לעבודת השם. פסוק ב', בימים ההם, מה זה בימים ההם? באותם הימים המיוחדים, מה היה? כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. המלך התיישב, מה היה? יש מפרשים שהשתלט אז על המלוכה לגמרי, היו מורדים בו, ולכן הוא נלחם והצליח לבסס את הכיסא שלו, פשוט. אחרים אומרים, מה שידוע שבתרגום שני כאן מספר הרבה על הכיסא של שלמה, שהצליחו לגמור, לבנות כיסא מיוחד שדומה לכיסא של שלמה כדי לפאר את מלכותו, על כיסא מלכותו, או שחזר אומרים, כשבת, כשנתיישבה דעתו, שחישב ומצא, שלפי דעתו עברו כבר 70 שנה של גלות של בבל שהיה צריך לחזור וישראל לא חזרו לארצם, ממילא הוא כבר משוכנע שיותר לא יחזרו לעצמם. לכן, כשבת המלך אחשוורוש, יש כמה פירושים. הפשט הפשוט, שהוא התיישב על המלוכה, השתלט עליה, או שהיו מורדים והצליח להכניע את המרד, או שהכוונה הכיסא, שכאן הסובבה השגחה שהכיסא מלכותו יביא אותו לשושן כדי שיפגוש את אסתר ומרדכי,
או כמו שדיברנו, שהשבט המלך אחשוורוש התיישבה דעתו כשהוא רואה שעם ישראל לא יהיה מתחרה שלו, שכבר עברו 70 שנה ומעתה ועד לא יגלו חלילה. אז זה מה שהוא אומר כאן. בשנת 3 למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. מה הוא עשה? עשה סעודה. הוא רצה לחזק את השלטון שלו, אז הוא הביא חגיגה לכל השרים החשובים שלו. כל יום הביא קבוצה אחרת. שרי הצבא נשארו כל הזמן, כך אומר הילקוט מהמועז, אבל המדינה האחרים הביא אותם כל פעם. ולהראות תחרת ראשר כבוד מלכותו, אבל במגילת סתרים של רבי יעקב מליסה רוצה לפרש שהמטרה הייתה לבולל את עם ישראל גם כן, לא רק להראות את גדות מלכותו, אלא ההתיישבות שלו על הכיסא, שהוא להיות בטוח שהוא עכשיו מלך העולם, היא כרוכה עם השפלת עם ישראל. בהראותו את ראשר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומעטים. זאת אומרת, חז"ל אומרים שכאן הוא בא להראות את ראשר כבוד מלכותו, לא עושר שהוא לקח מהמיסים, אלא עושר שלו עצמי, איך היה לו עושר משלו. אומרים חז"ל שהוא מצא בנהר פרת את האוצרות של נבוכדנצר, נבוכדנצר לא רצה שהם ייהנו מהרכוש שהוא רכש בתוך המלחמות שלו, הוא כבש. הוא היה כזה קצר עין שלא רצה שכל הכסף שלו יעבור אפילו ליורשים שלו. הוא לקח והטביע את זה בפרט. חשמרוש הלך ומצא את זה בפרט ומזה להתעשר. אז הוא הראה להם גם כן את העושר כבוד מלכותו, זה כסף, ואת יקר תפארת גדולתו. אומרים חז"ל מה הכוונה, הוא הראה להם את הכבוד, שהוא זכה לקבל לידיו את הבגדים של הכהן הגדול, ובזה אחר כך הוא התלבש, כי זה אחד מהדברים המיוחדים. קלאביוס מספר על בית המקדש, שהבית המקדש היה פאר משהו מיוחד במינו, באמנות נפלאה, וכל חלק וחלק ממנו. והבגדים של הכהן הגדול כתוב עליהם מפורש, כתוב עליהם לכבוד ולתפארת, אז גם זה יראה להם. ימים רבים, 80 ומעט יום, חצי שנה שלמה הוא עשה חגיגה. ובמלות הימים האלה, אחרי שנגמרו החגיגה לכל השרים ולכל הקבוצות שהביא איתם יום יום קדש, במלות הימים האלה עשה המלך לכל העם נמצאים בשושן הבירה גדול והגתן משתי שבעת ימים בחצר גינת איתן המלך. שושן הבירה, אנחנו נראה, יש גם עיר שושן ויש שושן הבירה, בהמשך אנחנו נראה את ההבדלים. פה הכל מדברים בשושן הבירה. הבירה זה מבצר. המלך יושב במקום מוגן, חומות, גם היה מסביב תעלות מים שהאויב לא יוכל לכבוש את ה... אם אתם מכירים את הצורה של מבצרים של העולם הקדמון, היו חומות גבוהות, ולא רק חומות גבוהות, אלא גם היה תעלות מים. לפעמים אפילו הכניסו שם תנינים כדי שלא יוכלו אפילו לשחות בתוך התעלות האלה. אבל פה כנראה תנינים לא היו, כי רק היה תעלת מים, ואנחנו נראה את זה בהמשך בעזרת השם. נוכל לראות את העניין הזה של תעלת המים, כי שמרדכי היה צריך לשחות ולעבור אותם בהמשך. אבל פה, שושן הבירה זה היה מקום, העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, זאת אומרת, גם היהודים שנמצאים, זה לא כולם. לא העיר שושן, אלא שושן הבירה. אז מה הוא עשה? שבעת ימים, הוא לבש את בגדי הכהן גדול, הביא את כלי המקדש כדי להשפיל אותם, לומר להם שלא יגאלו. ובאמת ישראל נכשלו, אמנם הם באו למשתה, בגלל שהיה לסי סיבה טובה מאוד לחשוש מאנטישמיות, שאם לא יבואו למשתה, אמנם מרדכי הצדיק אמר להם אל תלכו, זה לא יפריע אם לא תלכו, לא שמעו לו. אבל הייתה טענה עליהם שנהנו מסעודתו של אותו רשע. לא רק שאכלו, שלא הייתה ברירה לכאורה לפי דעתם, שצריך לבוא כדי שלא יגידו שהם לא נאמנים למלך, אז הם באו, אבל זה היה טעות שלהם. כי נהנו מסעודתו של אותו רשע,
זאת אומרת, זה אולי עונש והמשך למה שהיהודים לא עלו. חז"ל אומרים ככה, ראויים היו ישראל שיעשה להם נס בביאה שנייה כמו בביאה ראשונה, בבית שני היה צריך לעשות ניסים כמו שהיה ביציאת מצרים. אלא שגרם החטא, אחד החטאים, משמע בגמרא ביומא, שלא עלו כולם לארץ ישראל, ולכן אולי נעשה כאן, זה היה עונש שלא עלו לארץ ישראל, אז הוא בא והראה להם, אתם כבר לא תעלו חלילה לארץ ישראל, בא לשבור את הביטחון היהודי בגאולה, ועל ידי כך חלילה השפיל אותם. טוב, זאת אומרת, החגיגות האלה של אחשוורוש מזכירות לנו גם חגיגות של השעה הפרסי. השעה הפרסי הודח אחר כך על ידי חומיין. הוא רצה לעשות חגיגות 2500 שנה למלכות הכורש. הוא עשה עיר שלמה, בנה עיר שלמה של בשביל החגיגות שלו, השעה הפרסי. זאת אומרת, הדבר הזה אצל הגויים, לעשות הוללות, אנחנו יודעים מההיסטוריה שזה לא רק חשובו שזה, זה מקובל אצלם את הדברים הללו. ואצל מלכי ישראל, חז"ל אומרים, אצל חזקיהו, שהיה אוכל ליטרה של ירק, היו מזרזלים בו, איזה מין מלך זה, שהיה חי בפשטות. אצל הגויים המלכים, רואים להראות תמיד את הגדלות שלהם בסעודות, בדברים כאלה, אבל עם ישראל, המלכים שלהם דווקא היו צנועים. לא זה היה התפקיד שלהם להראות את ולפאר את עצמם. אז חז"ל אומרים פה, עם מה שהוא עשה סעודה כאן, בסופו של דבר, לא יודע מה האנשים שהיו קשורים איתו, אם זה חוכמה או לא. יש כאן שתי גישות. אחד אומר שאת הקרובים הוא יכול תמיד לקרב, אז חוכמה קודם לקרב את הרחוקים. אחד אומר זה היה טעות, קודם צריך לקרב את הרחוקים, כדי הם השומרים החזקים שלו, שהם חיים סביבו. היה כאן טעות, אם זה מלך חכם או מלך טעות. על כל פנים, מה היה כאן? עשה סעודה, איפה? בחצר גינת ביתן המלך. מקום שרק שרים היו באים, כעת פתח את המקום לכולם. או פירוש היה בגינה של חצר ארמון המלך, ביתן זה ארמון, זה הגרא. אומר המלבי, מה המטרה הייתה לעשות את כל החגיגה הזאת? להראות כאילו יסד ממלכה חדשה, שעשה נוהג חדש. לומר לעם הפרסי, עכשיו מתחילה שרשרת חדשה, שרשרת של אחשוורוש, שכל מה שהיה בעבר זה דבר אחד, ומכאן ואילך מתחילה תקופה חדשה, ולכן עשה את החגיגה הגדולה הזאת לכל עם שבשושן הבירה, וקודם את כל הממלכה שלו, את הקציני הצבא, שרים, מושלים, כולם. הוא רצה להראות להם שמכאן ואילך מתחילה תקופה חדשה בהיסטוריה של פרס. פה התורה מספרת לנו על פרטים, חצר גינת בינת המלך. מה הכוונה חצר? חצר גינת, חז"ל אומרים שבהתחלה שם אותם ולא היה מקום, הוא הכניס את כולם עד כדי כך שהיה צריך גם את החצר, את הגינה של ביתן המלך, של הארמון, את כל זה גייסו כדי שכל הציבור בכללו יוכל להיכנס לתוך אותה הסעודה. הסעודה הזאת כל כך הייתה חשובה לו, שהוא עשה שכולם ביום, בסוף השבעה ימים עשה חגיגה גדולה לכל העם הנמצא בשושן, אפילו שהיה מקום קטן, הרחיבו את הכל, גינת ביתן המלך. זה מה שהגמרא פירשה, שלא היה מקום, אז הרחיבו את זה, ועל ידי כך היה מקום לכולם, זה מה שהוא רצה. ועכשיו אנחנו צריכים להבין בעזרת השם מה הפרטים, חור, כפה, תכלת, כל זה, מה זה חשוב.